יום הכיפורים בצל קורונה הסתיים לא מכבר. גם השנה היו מי ששילמו בחייהם בכבישים, הפעם גם בצפון, אישה כבת 54, נהרגה אמש. אנשי מדע הוזעקו להעניק טיפול רפואי ל-2,360 בני האדם ברחבי הארץ, מתוכם 1,818 פונו להמשך טיפול בבתי חולים, 305 התעלפו, התייבשו או חשו ברע עקב הצום, עלייה של 15% בהשוואה לשנה שעברה. 129 בני האדם נפגעו ונזקקו לעזרה ראשונה עקב פציעה מרכיבה על אופניים, גלגיליות, קורקינטים, מהם 5 במצב בינוני, אבל זו ירידה של 50% בהשוואה לאשתקד. 17 בני האדם נפצעו בתאונות דרכים, 18 בני האדם נפצעו באירועי אלימות שהראו ברחבי הארץ. אבל גם דברים טובים, 136 יולדות הובהלו לבתי החולים, במהלך יום הכיפורים נמשכה גם המלחמה במניעת התפשטות נגיף הקורונה, ודוגמי מדה מהמגזר הערבי העבירו כמעט 1,600 דגימות בשובי המגזר. יום הכיפורים הזה היה שונה, יום בו רבים מאיתנו התבקשו לשמור מרחק האחד מהשני, לצאת כמה שפחות לרחובות, ואם כבר לצאת, להקפיד ככל שניתן, לא תמיד זה היה פשוט. רבים ממי שרחבו במהלך יום הכיפורים, בעיקר ילדים, חוו רכיבה שונה לחלוטין. מצד אחד זה נורא נורא כיף לרחוב עם כל החברות, אבל זה נורא מעצבן שכל הזמן צריך לשים מסכות, וגם זה נורא מפחיד שכל האופניים עוברים ממש מהר, ויש גם כל מיני מכוניות שעוברות. גם הפעם הכבישים היו רכים עם מכוניות לרוב, אבל היו גם מצבים, הנה כך, במודיעין אמש, שמכוניות נעו בכבישים בסמוך לרוכבי האופניים ביותר מדי מקרים. כאילו כיף לנסוע עם חברות ביום כיפור והכל, אבל יש הרבה מאוד רוכבי אופניים שעושים מאוד מהר, וגם מכוניות ואמבולנסים, וראינו גם כזה מלא קרביות שעברו פה, זה כאילו כזה. בתי הכנסת גם הם נראו שונים, שמירת מרחק, תפילות, בחוץ. הרבה אנשים שהפעם לא הייתה להם שום יכולת או נגישות להגיע ולהשתתף בהן ביום המיוחד הזה. אין ספק, יום הכיפורים הזה היה שונה. מסכות, שמירת מרחק ותפילות שלא היו נגישות הפעם לכל אחד. מחר ימשיכו לזרום מספרי הנדבקים, בתקווה שהיום הקדוש הזה לא הגביר את התחלואה בימי קורונה.